היה לו הבית מוזנח לגמרי. הם באים אליו, אהרון ככה, והם אומרים לו, תצבע את זה, תצבע. זה אמרו לו, זה היה דוקר קצת דברים, תצבע. הוא היה תמיד, מי שאכפת לו משהו, איך נראה אהרון שלו, הוא לא אדם של תורה. מי שאכפת לו משהו, מה שנוגע איך נראה אהרון שלו, הוא לא אדם של תורה, אמר לי כל הזמן, מה אמר לי? זה היה לך, אמרנו רב ניסים, אמרנו רב ניסים, היה אהרון שבור, אמר לי, כך אמר לי, זה היה לך? זה לא אכפת לו כלום אם אחד לא שבור לו. מי זה? רב אמרו, כך אמר לי במשחק, הוא אמר לי, זה היה לך? זה לא מעניין אותו כלום, הוא לא מרגיש מפריש עם החלום שבור לא שבור. מי אומרת, זה רב ניסים? לא, כן, הוא לא היה רב ניסים, כך אמר לי. הוא לא היה רב ניסים, הוא לא אכפת. הוא אמר, זה היה לך? זה לא אכפת לו כלום. הוא לא מעניין אותו כלום, אם זה כך, לא היה לו שום מפקים מלווה, כך אמר לי. וגם שלו הבית, אמר לי שאמרו לו שישימו טפטים על ארון, זה ארון לא יפה כזה, זה היה כזה מין. אמר לי, מי שאכפת לו מזה, הוא לא מתורה כלל. אמר לי, לא, מי שלא עושה, אמר לי, מי שאכפת לו מזה, מי שמרגיש, אמר לי, הוא לא מרגיש זה, מי שאכפת לו מזה, מי שמרגיש זה, הוא לא מתורה, כך אמר לי.